הגעתם אל מרכז הבקרה של קבוצת בזן, השולט ומפקח על כל התהליכים המתרחשים במפעלים שבמתחם. זה הזמן להכיר את מה שקורה אצלנו. רק כך נוכל להבין כמה חיוניים תהליכי הבקרה. מתחם קבוצת בזן, ששטחו שווה לכ-400 מגרשי כדורגל, כולל 4 מפעלים ייחודיים. בתי הזיקוק לנפט, כרמל אולפינים, גדיב תעשיות פטרוכימיות ושבח שמנים בסיסיים חיפה. זהו מרחב עצום ופרוסים בו אלפי קילומטרים של צינורות הולכה, מגדלי מתכת ייחודיים ומתקנים שונים שמטרת כולם היא אחת, הפקת מרבית תוצרי האנרגיה של ישראל והפקת עוד מאות חומרי גלם שמקורם בנפט. מכל רחבי תבל מקיעות לנמלי ישראל מחליות נפט ענקיות. המחליות נוסעות לכאן בכל שנה יותר מכ-10 מיליון טונות נפט גולמי. משקל השווה לכ-7 מיליון מכוניות קטנות או כ-2 מיליון פילים אסיאטים. הנפט הגולמי שנשאב ממעמקי האדמה הוא תערובת של חומרים שונים המחוברים ביניהם. בתהליכי הזיקוק נפריד אותם זה מזה. זה מתחיל בתנור, שחומו העצום מגיע ליותר מ-1,000 מעלות צלזיוס. כל נוזלי התערובת רותחים והופכים לגזים. כך למעשה הם מופרדים זה מזה. לאחר מכן מחזירים את החומרים הנפרדים למצבם הנוזלי. לאורך 8 מקטעי המגדל יטפסו הגזים הרותחים, ובכל קומה יפגשו בטמפרטורה נמוכה יותר שמתאימה לקירור חומר אחד בלבד. כך קומה אחר קומה יתקררו ויהפכו כל הגזים השונים לנוזלים מזוקקים ונקיים. ועכשיו מתחילה היצירה האמיתית. הנוזלים המזוקקים יוזרמו למתקני ההמשך של קבוצת בזן. ושם, בתהליכים מתקדמים של ערבובים, מהילות, שינוי סדר מולקולות ואף פיצוחן, ייצרו מהם חומרים חדשים לגמרי. חומרים אלו הם הבסיס לתעשיות המשך בכל רחבי העולם, בשלל תחומי ייצור רבים ומגוונים. ונחזור לבקרה. בכל תהליכי הייצור המתקדמים שלנו מעורבים דלקים וגזים בכמות עצומה. אלו חומרים דליקים ונפיצים ביותר ובעלי פוטנציאל זיהום. זאת הסיבה שכל מתקני בזן מבוקרים בקפדנות וברציפות, בידי אדם ובידי מחשב, 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, 365 ימים בשנה. רק כך נמשיך לספק מוצרים מתקדמים ברמת בטיחות גבוהה ביותר, במינימום פלטות ובמקסימום מחזור, והכל תוך התאמה לתקני האיכות המחמירים ביותר בעולם. כי זאת האחריות שלנו. ועכשיו הגיע תורכם לייצר את תוצרי הנפט ולשמור על איכות הסביבה.